הכינו לי סנדוויץ' בצורת מדינת ישראל. מה זה אומר? למה אתה לא מוציא את האוכל שלך? אני לא אוהב. תראה איך כולם אוכלים את האוכל שהכינו להם. איפה האוכל שהכינו לך? שיוציא לך. חייבת לראות מה זה. תוציא. אני לא מאמינה. שוב הכינו לך משהו מוזר. איזה יופי, מרוצים עכשיו? בטח שמרוצים. ממה נצחק בהפסקה אם לא נראה מה מכינים לך לארוחת 10? בואו נצא לשחק. אני בעד. מה קורה, דני? שמרתי לך עגבנייה מהסנדוויץ' שלי, קח. תודה, אני מעריך את זה, אבל אני אוותר. תגיד, אני מת לדעת. מה אתה רוצה לדעת? מה הסיפור של הפיתות המאוחות? אני זוכר שפעם היית מביא את הסנדוויצ'ים הכי טעימים לבית ספר. נכון. אז מה קרה? הדבר שאמא שלי הכי אהבה לעשות היה להכין לי סנדוויצ'ים לבית ספר. היא הייתה הולכת לסופר ובוחרת את הדברים הכי טעימים. היא הייתה משקיעה שעות על זה. אני אכין לילד שלי את